ארגון אמנסטי שבעבר קרא לחרם על ישראל פרסם היום את הדוח השנתי שלו. הדוח הזה סוקר מדינות שמפרות זכויות אדם ברחבי העולם. בדוח הזה, תאמינו או לא, ישראל מופיעה לא פחות מ-115 פעמים. מאסר של פלסטינים ללא משפט, שימוש באמצעי חקירה לא חוקיים וקידום הקמת התנחלויות. בשנה שעברה, הכותרת הייתה אפילו יותר גרועה. ישראל עינתה ילדים פלסטינים והפרה זכויות אדם. בעבר קרה הארגון הזה גם לסרבנות. ולמרות כל זה, תראו את האבסורד. ארגון אמנסטי הוא אחד הארגונים בהם מאפשרת המדינה. מדינת ישראל שלנו, שירות לאומי. שמעתם נכון, שירות לאומי, ריכוז, שימור, סיוע בקישור בין יחידת האקטיביזם. אלה שאחר כך מאשימים את חיילינו בפשעי מלחמה. זה שירות לאומי. ארגון בצלמון נאבק באבסורד הזה כבר הרבה זמן, וגם מאיים עכשיו לעתור לבגץ. שר שלום ג'רבי הוא ראש רשות השירות הלאומי אזרחי, והוא איתנו. שלום לך. שלום וברכה. מר ג'רבי, אז איך קורה האבסורד הזה שבו ארגון כמו אמנסטי, שמוציא את דיבתה של ישראל בעולם, זוכה לתקנים של שירות לאומי אצלו? אמיר, באמת זה כואב לי השאלה שלך, והשאלה שלך היא מאוד נכונה. אני לצערי לפני 3 שנים ניסיתי להוציא את ארגון בצלם, שהוציא את דיבתה של צבא הגנה לישראל וחיילינו, את דיבתם רעה, ואנחנו ניסינו לפסול ופסלתי אותם. לצערי, מי שאילץ אותי וחייב אותי, ואני כפוף לו בעניין הזה, זה היועץ המשפטי לממשלה, שחייב אותי להחזיר את התקנים האלה, ובאמת עד עכשיו ארגון בצלם מקבל תקנים ועדיין פועלים אצלו שירות לאומי. צריכים להבין שהיום בשירות הלאומי אזרחי יש כ-18,000 משרתים, ויש לנו אלפי עמותות. ברגע שהיא מקבלת, אותה עמותה מקבלת אישור מרשם עמותות, כי יש לה ניהול תקין ו-46 וכדומה, והיא נשענת על אחד מהתחומים כמו ביטחון, איכות הסביבה, הרווחה, ביטחון פנים, הם יכולים לקבל, והמטרה שלהם לטובת המדינה ולטובת החברה בישראל, ולטענתם ולשיטתם, הם לטובת המדינה והחברה. אני כמובן מוכה על כך. כן. אנחנו עושים את הכל כדי לפסול ושלא לאפשר להם את התקנים האלה. צריכים להבין שזה לא עניין של ימין ושמאל. גם ארגון להבה ביקשו תקנים ואנחנו פוסלים אותם, או כל ארגון ימני קיצוני. אנחנו לא נאפשר את הדבר הזה, אשר על כן, יחד עם השר אורי אריאל, הממונה על השירות הלאומי אזרחי, החוק השירות הלאומי עבר לפני כ4 חודשים, ובחוק עצמו אנחנו מצמצמים את האפשרויות של אותם ארגונים לקבל תקנים כאלה. בוא נתעכב לרגע על הנקודה הזו, כלומר, מצב כזה, כפי שקיים היום, שבו צעירים ישראלים יכולים לעשות את השירות הלאומי שלהם, זה פשוט בלתי נתפס לומר את זה, בארגונים כאלה, כמו בצלם וכמו אמנסטי, וללכת, אני לא יודע מה, לספר לכל העולם שאנחנו רוצחים ילדים אולי, אז האבסורד הזה, אתה אומר, הולך להיגמר בקרוב. אני מקווה מאוד. צריכים להבין, אבל אני חושב שהשאלה כאן היא שאלה הרבה יותר עמוקה ויותר בסיסית, כי את השאלה הזאת צריכים להפנות לדעתי לרשם העמותות, שאני מכבד אותה, אני לא מכיר אותו באופן אישי, אבל הם עושים עבודה טובה, אבל צריך לשאול אותו איך רשם העמותות, שזה גוף סטטוטורי במדינת ישראל, זה לא איזשהו משהו פרטי, כן. איך הוא נותן הכרה לעמותה כזאת? צריך להבין שעמותה, כשהיא מקבלת אישור מרשם עמותות, יש ברשותה ובאפשרותה לקבל תמיכה מהמדינה, מהממשלה, וצריכים לשאול את השאלה הזאת, וצריכים להבין גם עוד דבר, זה לא העניין אגב, אני חוזר ואומר, זה לא ימין ושמאל, עוד 4 חודשים אני מסיים את תפקידי כאן, ויכול להיות שיהיה כאן מנכ״ל עם דעות שונות ממני, אסור לדבר על פוליטיקה, אבל יכול להיות שיהיה מישהו מהשמאל הקיצוני לצורך העניין, והוא לא יכול להחליט פתאום לא לתת תקנים מעבר לקו הירוק. יש כאן עניין עקרוני שאותו צריכים לטפל בו, ואני מקווה מאוד שאתם תעלו את הנושא הזה ותשאלו את השאלות האלה בהחלט. שכדי לעצור את התופעה הזאת. אוקיי, אנחנו כמובן נמשיך לעקוב אחרי האבסורד הזה. שר שלום ג'רבי, ראש השירות הלאומי אזרחי. תודה רבה. תודה.